בשתי הדקות הקרובות אנחנו הולכים לקבל הצצה אל העתיד של שוק העבודה, או לפחות העתיד כפי שדוקטור בועז שליט רואה אותו. בועז, בבקשה. תודה, גיא. תנועת הלודיטים קמה כתנועת מחאה באנגליה בשנת 1811. המחאה הייתה אלימה מאוד ויצאה נגד הטיוס שהתפתח בעקבות המהפכה התעשייתית. הפחד היה שמכונות יחליפו בעלי מלאכה ועובדים, וגם יורידו מחירים באופן שלא יאפשר להתפרנס בכבוד. התעשייה מאז באמת התפתחה, המחירים ירדו, אבל עדיין צריך עובדים ובעולמות תוכן חדשים ומגוונים. הלודיטים צדקו בדבר אחד, התלות בשריר האנושי נמוכה יותר. השינוי גם משתקף בשפה שלנו. עברנו מלדבר במושגים של כוח עבודה לכוח אדם ובהמשך למשאבי אנוש, והיום מדברים במושגים של הון אנושי. אני חושב שזו תוצאה של מהפכה תעשייתית חדשה שמתרחשת ב-30 השנים האחרונות. את נולדו ענפים, ארגונים ומקצועות חדשים שמחליפים אולי את המוח האנושי. אנו לא צריכים לזכור, לחשב, להחליט, כי הכל במחשבים ובסייבר לכאורה. שינויים בעולם התעסוקתי היו עוד לפני תקופת הלודית, ובוודאי שיהיו גם בעתיד. השינוי האמיתי הוא רק בקצב של השינוי אשר הולך וגובר. מכאן אני מסיק 3 מסקנות. אחת, מנהל משאבי אנוש שרוצה להיות ביזנס פרטנר אמיתי בהנהלה, חייב להבין במגמות שינוי בעולם, בעסקים, בטכנולוגיה, בכלכלה ובעוד הרבה תחומים. המקום שבעיניי משלב הכי טוב נושאים אלה הוא תחום משאבי אנוש שנמצא בבתי ספר של מנהל עסקים. 2, אנו נמצאים בעידן של חוסר רציבות תעסוקתית וגם קיומו של חוזה פסיכולוגי חדש יחסית בין העובדים לארגון. העובדים לא רואים עצמם יותר מחויבים למקום עבודה אחד, אלא לקריירה שלהם. ולכן מאתגר יותר לשמר דווקא את הטלנטים שיש להם הרבה הזדמנויות. איש משאבי אנוש שמבין דבר או שניים במדעי ההתנהגות ובעולם העסקי, יכול לסייע רבות לארגון שלו לשמר ולפתח את הטלנטים הללו, שהם משאב ליבה קריטי בענפים רבים כיום. 3, בעולם דינמי כזה נדרש כמעט כל ארגון להגיב לשינויים בזמן אמת. לדוגמה, נושא גיוס עובדים והתחלופה שלהם. זה מתרחש בקצב מהיר בהרבה מאשר בעבר ובמספר פלטפורמות במקביל. מנהלת משאבי אנוש חייבת להיות מעודכנת ורלוונטית כדי שתוכל להיות ציר מרכזי בניהול אפקטיבי ויעיל של תהליך תשתית כזה. אני לא יודע אם יהיה לנו מרד לודיטים חדש, כי לא נצטרך אולי לחשוב ולא תהיה לנו תעסוקה יותר. אבל אני כן מוכן לאמר שתמיד, אבל תמיד יהיו ארגונים אשר זקוקים לאנשים ובמיוחד למבריקים שבהם. תודה רבה לדוקטור בועז שליט.